יש את וואקמה שבא לעזור לו, יש להם את דוד זאדה שיוצא מצוין, זה הצד שצריך להיות הצד הפעיל. יפת אומר להמשיך, ומליקסון מפגיע! מליקסון שוב עושה את זה, ושוב באר שבע, כרגע אלופת המדינה, 2-1, איזה שער גדול של מאור מליקסון, הוא ולא אחר. ולא סיימתי את המשפט, שזה צריך להיות הצד החזק של הפועל באר שבע. מליקסון, וואקמה ודוד זאדה צריכים לבוא מהצד הזה.